שלום, היום אנחנו נעשה לכם לק עקבות. בשביל הלק עקבות הזה אנו נצטרך לק שיק תכלת, מספר 53, פה זה קצת נמחק אבל כאן אם אתם רואים. לק לבן מוואו, מספר 350 ומנקד, צד אחד עבה, צד אחד עבה וצד אחד דק. אוקיי, נתחיל בזה שנמרח את הלק בסיס שלנו, שאותו אתם יכולים לבחור באיזה צבע שבא לכם. נמרח את הלק שיק התכלת שלנו על הציפורן ככה. הנה, תראו. אוקיי? לאחר שזה מתייבש, לטיול? לא, אני צריכה שתחתמי לי. לאחר שמרחנו את הלק התכלת, אנחנו לוקחים מהלק וואו שלנו, הלבן, הלק וואו שלנו הלבן, מספר 530, ועושים ממנו טיפה אחת על דף נייר אם אתם רואים, ומשתמשים בצד העבה של המנקד ברגע זה, וטובלים את המנקד בתוך הצבע הלבן, ולאחר שטבלתם אתם עושים נקודה יחסית רק שנייה אני אראה לכם איפה. אוקיי, לא, בגלל שאנחנו עושות בכמה מקומות, אז אתם יכולים לעשות גם בכמה מקומות, ולא כל כך משנה איפה, אוקיי? זה יצא קצת גדול. זה יצא לנו טיפה גדול, אבל עדיף לעשות יותר קטן. עכשיו נשתמש בצד הדק. נעשה בצד הדק. נטבול את הצד הדק עוד הפעם בתוך הנקודה הלבנה. ונעשה 3 נקודות קטנות מסביב לעיגול הגדול. הנה. 1, 2, 3, ראיתם? תמשיכי טיפה. הנה. 1, 2, 3. אוקיי? ניקח עוד פעם את המנקד הזה. ניקח עוד פעם את המנקד העבה. נטבול אותו עוד פעם בתוך הלבן
שטפטפנו, ונעשה עוד נקודה, אותו גודל כמו שעשיתם, רק במקום אחר, כאילו את הנקודה הגדולה. אחרי שעשינו את זה, לוקחים עוד פעם בצד הדק של המנקד, טובלים אותו בתוך הלבן, ועושים עוד 3 נקודות מסביב לעקבה האחרונה. וכך סיימנו. ככה זה בעיקרון אמור להיות הלק, רק בגלל שיצא לנו טיפה גדול העיגול האחרון, אז אנחנו יצא לנו קצת משובש העיגול הבא. עוד פעם את המנקד הדק, ו1, 2, 3. עדיף לעשות את ההליכות האלה כאילו באלכסון, שזה יהיה כאילו הליכה אחת, הליכה שנייה, כאילו הם הולכים. ביי, מקוות שנהנתם.